טוס בכל חברים, אומייגאד, טוב, הסרטונים הסתיימו, ועכשיו הגיע היום של השנתיים, אתם לא מבינים כמה חיכיתי לזה, כמה חיכיתי לעלות לזה. כמה זמן של עריכות, כמה זמן של צילומים, וכמה זמן של הכנה מאחורי הקלעים, ואם עדיין לא ראיתם, מוזמנים לצפות באחד מהקישורים של מאחורי הקלעים לפני שאתם רואים את הסרטון הזה. אז אם עדיין לא ראיתם את מאחורי הקלעים, נא לחזור אחורי הסרטונים הקודמים לפני כן. פתיח ונתחיל. אז בגלל שבאמת לא עשיתי איזה פתיח מסודר והיינו באמת באטרף של היום הזה, אז לא עברנו אחד לשני. אבל אני קודם כל רוצה להראות לכם את הצד שלו בסיפור, שהוא מה שהוא הכין לי לשנתיים, ואנחנו נעבור אל המרוץ לבייבי. לא תפתחתי, נראה לי כן. אמרתי שאני אדאג למשהו. אז הכנתי לקושקוש שלי לופה, לצערי גילתה שהכנתי לה לופה לפני הזמן. הנה, קראה, תעשי ככה כמו שאתה אוהבת. כן. כן. אז הגיע הזמן לפתוח את הלופה. 98% ממך, 2 מאיתנו. וואו. אוקיי, יש פה דף מעניין. דף מאוד מעניין שנכתב ברגע האחרון. שוב? זה יותר מעניין אותי, אבל... אז תתחילי עם הדף. זה יישאר תמיד בלב. זה האלבום שקושקוש הכין לי. הוא הכין לי בצורה הזאת, וברכה חמודה שכמובן זה שלנו. תראו איזה מהמם הוא עשה. מלא, הוא השקיע בטירוף. ממש, הוא הצחיק בעולם. הוא אמר לי שגם הוא שם פה תמונות שהן מדגישות באמת את היופי שבי, וגם מילקי. כמובן מילקי. וזה גם תמונות שפחות העליתי גם לרשתות חברתיות. והוא אמר שחבל שלא העליתי את זה. את האמת שאני ממש אהבתי את העבודה שלו עם כל זה. תראו זה מהמם. שטויות שאנחנו עושים ביחד. בים. באילת, וגם בנסיעות, כל מיני מקומות שהיינו בהם ביחד. תמונות שצילמתי את עצמי, תמונות שצילם אותי, כל מיני שטויות שעשינו במשך השנתיים המדהימות האלה ביחד. התמונות על הצד לא מבחירה. מחרות, וזה סיפור האהבה שלנו. ועכשיו, המרוץ לבייבי. טוב, קושקוש, יש לי משהו להביא לך, אני פותחת את האור, בסדר? אז אני פותחתי את האור, אתה רוצה לפתוח ולהביא משקופים? הנה משקופים. משקופים. פה תקום. הנה תקום ותראה, הבאתי לך מתנה. אתה יכול לחטט במתנה ולהוציא את כל הג'יפה. כזהירות. יש שם הרבה דברים. רגע, כן, תחקור את זה. הכל טוב, זה לא משהו צבעוני. תתחיל עם המעטפה רגע. לא! אוקטביה. זה סקודה שלך. איזה יפה זה? עבדתי על זה כל כך הרבה. לקחת מספר רכב שלי. כן. זה חמוד. רציתי שתדביק את זה באוטו, שאני אביא לך איזה גומי ותדביק את זה. זה ככה דמרה להם את התחת של זה. שהסקודה אוקטביה שלו, שהייתה ממש חמודה. וואי, זה זום מטורף. יפה. רגע, זה לא הכל. אני גם מחזיק מפתחות. כן, שאני מחזיק מפתחות של סקודה. אתה מבין שפחות מתלהב ממה שחשבתי, אבל בסדר. אז כן, אז קושקוש. ממש יפה. כן, זה סקודה שלך, אני מצאתי את זה. ואמרתי לי, הרי נדפש לך. ואז המכונה שלו מתה, אבל הוא שוב פעם הדפס לך ברגע שהגיע. חזרה. אז תראה כמה זה עבר. אז קושקוש, יש לך פה מכתב מעניין, אתה בזמן לקרוא אותו. פשוט תפתח. ואז תדע מה לעשות, כן, אני פשוט גיליתי את המשימה.
תראה למה שלמה. תראה למה שלמה. ותראה את זה קצת יותר גבוה. יש סימן דרך וסימן אהבה. עכשיו אתה יכול לפתוח קודם כל את סימן אהבה, ואז אתה יכול לפתוח את סימן דרך. למרות שזה לא כזה משנה, זה החלטה שלך. כן. טוב, אפשר לעצור שאני אקרא את זה בשקט. אוקיי. הוא קורא, לא להפריע. אני קורא. סימן דרך. אבל אנחנו קודם, לפני שאתה קורא, קודם בוא נעשה החלפה על בגדים. עכשיו. אוקיי. אז תעשה כזה פוש למצלמה, ואז אנחנו נראה איך אנחנו מתלבשים מהר. טוב, אז עכשיו תקריא סימן דרך, אבל תראה להם, ותרים את זה קצת יותר גבוה. סימן דרך. זה בלי... אוקיי, בסדר. קדימה. סימן דרך. תקריא. כמו הצעצוע, כמו במציאות, את המקום הראשון שאתה צריך להגיע, צריך לחפש. כמו מקום שבדרך כלל עושה המון מהיר, נוח, מרווח ואפילו קצת גדול. מקום לגלגלים שתמיד לוקח אותנו לכל מקום ואין לו תחליף. מוחלף מפיקנטו לפינוק של ממש. עכשיו מצא אותו. תודה. פה תמצא אותו. זה האוטו שלי. זה לא פשוט רמז כאילו הכי גדול שיש. זה פשוט זה. ואין אולי פוקוס. זה. שקודה. כן. שקודה. אז יאללה, נלך לאוטו? כן, נלך. יאללה בוא. בוא שנייה. תפסיק אותי. יפי. אוי! שמת לי פה. תראה מה יש פה. מה זה? עוד סימן דרך. חכה, זה ייכנס לאוטו, חכה, ניכנס לאוטו, ניכנס לאוטו, רגע. אז קושקוש, מצא את הקופסה השנייה שלו. עוד מעטפה. עוד מעטפה. זה כבד. זה כבד, רגע, אבל תראה מה רשום על זה. לא להתבייש לקרוא אותי. רגע, אבל מה יש מקדימה? מצאת אותי. פתח אותי וגלה מה יש בפנים. יופי, עכשיו פתח אותו ואל תפחד לקרוא אותו, אוקיי? תמונות. המון תמונות. רגע, אבל תוציא מה שיש שם. או. יפה. כן, יש עוד משהו במעטפה? יש עוד משהו במעטפה. יכול להמשיך. רגע, אבל אולי נראה לי תוציא את מה שיש במעטפה קודם? יוציא, ואני אשים את זה. טוב, אני אשים את זה. כן, שלא יקרה. תביאי. רגע, אז חכה רגע. טוב, תמשיך. אני אחרי זה לסדר את זה. סימן אהבה. סימן אהבה. תקריא. כל הכבוד על הזוי ועכשיו. כמו החיבוקים המתוקים והנשיקות עם הרוח ושיער כל כך כיף. נגיע לשם למקום הקבוע שבו אנחנו עושים מלא ואוכלים מלא גם. ואפילו גם נהנים כל כך מהחיים שמטקו זה כבר נהיה חלק מהיציאה כשבאים לשם. עם הרוח שעפה פה תצטרך קצת מרחק לעבור, אבל העיקר להגיע. זה היא תעשה. נו מה, לים? אבל איזה חוף? חוף הקבוע. לא ללידו. הבנת לאיפה נשים? לקשתות. יאללה, סע. טוב, הגענו לים. קושקוש, הגענו לים. הלכות פה 90%, איזה כיף. כן, חם בטירוף, אבל לפחות קצת רוח של הים שזה כיף. אז המקום שלנו, קושקוש שלי.
וקבעתי לנו, הזמנתי לנו מקום למסעדת החוף, שהיה לנו דברים כזה טעימים איתם ונחמדים, אבל כמובן שלא שכחת, ואל תשכח, זה לא הסוף. זה לא סוף המשימות. המשימה הבאה תגיע עוד מעט. אוי לי, אוי לא. טוב, איזה משחק, אלוהים. לא, עוד אוהבים היופי. אז אנחנו עכשיו בדרך למסעדה, ויאללה. פשוט כל כך יפה ונראה טוב וזה, שתקשיבו, זה וואו, כל כך טעים. שברת לו את הצורה. זה מתפרק קצת. כן, כן, זה מתפרק. טוב, אנחנו הולכים ליהנות מהמנות. זה הפירות יער. פירות יער, כן. פירות יער. ונתראה אחר כך. 20 minutes later. טוב, אז המלצרית הביאה לו את זה. חבל שצילמתי את זה, זה השנייה וחצי שלא צילמתי. לא מתוכנן בכלל. לא מתוכן בכלל. אז קושקוש, אתה יכול לפתוח את המתנה הבאה. המשימה פה. רגע, אבל תראה אם יש דברים בפנים, לא יודע, תחקור את המתנה, מה זה? פתאום אין כלום, אבל בסדר. קונפטי? קונפטי! טוב, אין כלום, עזוב, אין כלום, הבנת שם. יש פה ברווז. אוי! מה יש שם? ברווז בתלת מימד. יפה. אז אתה יכול כבר לקרוא את זה הבא שלך. אבל תראה את זה. למעלה. יופי. זה הגובה. אז אני מבין שהיינו אמורים לאכול עם רולי, אבל לא אכלנו עם רולי. נכון? כן. נכון? אבל אהבתי. רגע, אני רוצה לראות כי אהבה נמתחת כמו עם רולי. כן, אהבה נמתחת כמו עם רולי. חצי הדרך כבר עשית, אבל תראה באופק יש שם משהו גדול וצהוב ממש על המים. כל כך חמוד שיש על זה שיר בפינס ופרט. מקום חמוד וגם מקום שחלק ממנו יהיה התחלה שלנו. מקום מיוחד שנשאר בזיכרון טוב. עכשיו צריך לעבור קצת מרחק מיוחד אחרי האופן שירד, אז קצת הליכה, לא תהרוג אותנו, ויאללה נצא לדרך. כן, אני מבין שזה פארק ים. אז יאללה, בוא נצא למקום הבא. מוכנים, אנחנו מגיעים לנקודה הבאה. אני מרגישה שאני עושה איתך את המרוץ, בוא'נה, זה מרוץ שלך, לא שלי. רק עוד 5 מדרגות. אני לא מאמינה. קושקוש, זה היה כאן. אני לא מאמינה. תקשיבו, הם הרסו לי את זה. היה כאן ברווז גדול, ענק. היה פה ברווז ענק. טוב, קושקוש זה החבילה הבאה. אלוהים ישמור. חצי דרך עשינו, נשאר עוד קצת. עוד קצת וקולים מזיע. עוד קצת שנו מזיע. מה יש פה בפנים? עוד תמונות. חלק ישנות. כן. אני לא זוכר את התמונה הזאת בכלל. היה לנו כמה כאלה שעשינו שתלת בגינה. ועכשיו תעבור לדבר הבא. סימן אהבה. סימן אהבה. כפי שראינו, הרגו לך את הברווז. ואני זוכר שגם פעם ראשונה שהלכנו לפה וחפרתי על ברווז עם מומו, ואני בכלל לא הבנתי מה מדברת בכלל. אחרי שחזרנו קצת אחורה, נחזור עוד קצת אחורה מזה. למקום הבא שצריך להגיע, צריך לחזור להתחלה, אבל עם טוויסט, וגם לקחת את הכלבה. זה אחד מהמקומות שהאחרון היה מצחיק, אבל עשינו דברים אחרים, והקרבה הייתה אחרת. הקרבה הייתה אחרת. אז נחזור לרכב ונמצא את המקום, יאללה ניסע. מה אתה בטוח? שזה הספסל בגינה. ליד הבית שלה. יאללה, בוא נראה. יאללה, אנחנו רואים את התחנה הבאה. מה ידעת? שאילי מחכה לך שם עם מילקי. לא מילקי. לא עם מילקי. כן, אילי מחכה שם עם שקית. שסימן דרך אחרון, נכון? הכל יכול להיות קושקוש. בואי את אילי. יש פה סימן דרך אחרון.
סימן דרך אחרון? מי אמר שזה אחרון? ברור. טוב, בוא לספסל. טוב. אליי. כפי שאתה רואה זה כבר לא כזה רגיל. חוץ מכל השטויות שיש פה. יש שם עוד משהו אבל, תבדוק. אני בודק? אתה בודק? בודק. עוד מעטפה. עוד מעטפה! אבל השטויות בפנים. יאללה, עושה את זה מהר. ונראה לי בשביל שיהיה לך את המשימה הבאה, סימן דרך. נראה לי קודם תפתח את המתנה ואז או סימן דרך או שהפוך, מה שאתה רוצה. סימן דרך. טוב, סימן דרך, בסדר. כמעט הסוף מגיע, וכמובן איזה חוויה זה היה. למקום האחרון שלנו לערב נחזור אחורה שוב להתחלה למקום שלנו. למקום שבו נעים בחוץ, אבל מלא יתושים בחוץ, בגלל שכבר ערב, אז כמובן שיהיה. ננסה למצוא את הסיום של היום הזה. בפעם, לא כמו המתנת יום הולדת שלך, לא היית צריך לתלוש את זה. עכשיו השארתי לך פה פתק, שיש לך פשוט לתלוש את זה בצורה שיותר נחמדה. וואו, אהבתי. ממש דאגתי לפתוח את זה. תמשיך לפתוח, זה לא הכל. תמשיך לפתוח. הנה. יש שם גם עוד משהו. עוד קונפטי. עוד קונפטי. שלא ילך לאיבוד קונפטי. ביי, כבר יכול ללכת לפח. ויש עוד משהו בפנים. אני רואה את הדף. יופי, יש משהו בפנים. תוציא אותי. רגע. זהירות שביר. זה מרשום שם משהו בקטן? יש משהו בפנים, תפתח. יופי. קושקוש שלי, נראה לי שזאת אחת המתנות שהכי אהבתי להזמין. אז עכשיו אתה שוב יכול למשוך את החוט. פשוט תמשוך את החוט, זה לא יצא כזה טוב, בסדר, קיצר. לא יצא לי כזה טוב, בסדר, ניסיתי. מה עשית? עשיתי הרבה בעיות. אבל תיזהר, זה שווה, אוקיי? אוקיי. ואחר כך אנחנו נראה אותה בחדר. וואו. איזה חמוד זה? אתה יודע מה זה? זה בטח זכוכית שמעמידים ממנו נורא, נכון? כן! תראה מה יש על זה. עובד לך עד אינסוף ומעבר לו. בעברית. וזה משהו שהיית צריך לחדר. נורא קטנה. ואנחנו נראה את זה, איך זה עובד בבית, כי זה מעניין אותי. אנחנו הולכים למקום האחרון שהוא בבית שלי. אז יאללה. שלום. שלום. וואי, מזכיר לי דשבוע מאיזשהו משהו. מזכיר לי גם משהו. מזכיר לי איזה 26 מתנות. כן. לחצו על הסרטון עכשיו, אם אתם רוצים לראות. עכשיו אני רואה את כל התהליך של היום. תהליך של היום, שעוד לא נגמר. כן. כן, טוב. אני אשמח לשים את זה בכניסה, אז בואי נעשה רגע פאוז. תקשקוש, אני יודעת שזה לא קשור כל כך, הסמסונג, אבל יש לך פה עוד איזה שקית אחת ועוד איזה קופסה מעניינת. אני משתמשת בקופסה הזאת נטו בשביל להחביא משהו. יש לך אז זאת חבילה. רגע, אז כל זה כבר עברנו על זה. זה כבר עברנו, ועשינו את הכל זה, אתה יכול גם להזיז אותם אחורה כדי שלא יפריעו. זה פשוט כל הדברים שעשינו. כן, קושקוש זה הדגם החדש יותר. די שקט. וזה הברווז עם אומה, אני רק אומרת שממש מאוד ביאסו אותי. היה ממש ברווז ענק כזה, לא כולל האיקסים, פשוט עם עיניים חמודות. שהוא היה ממש במים שם. אז זה לפתוח עכשיו? כן, זהו. מה יש פה? מלא קונפטי, כמו שאתה קורא לזה. רק את זה אתה דואגת שתמיד לא יהיה לי משעמם. אני דואגת שלא יהיה לך משעמם. אף פעם משעמם. כי אף אחד לא משעמם איתי. יש כאלה שני צדדים, אז תראה קודם כל את הצד הקדמי. זהו, הגעת למעטפה האחרונה. או, בשעה טובה. סתם. תפתח אותה ותהנה מהרגע. היה זה מעשה קסום ומאוד לח וחם. תודה שהשתתפת במרוץ לאהבה. גם הגוף שלי מודה לך. תודה. בבקשה, סליחה, לא תודה. ובלי רחמים. האהבה שלנו היא הדבר הכי חשוב לי בחיים, וכמובן שגם אתה.
תודה קושקוש, אני אוהב אותך ואת הכי חשובה לי. מקווה שנהנית, יאללה תפתח את המעטפה כבר ובלי רחמים. ואז בלי רחמים, יש חץ. בלי רחמים. בלי רחמים. זה כעיקרון היה המעטפה, ואז אנחנו עוברים למה שצריך להגיע אז. סימן להבה. סימן להבה האחרון, שהוא הכי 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 ארוך. וואו. הכי ארוך. אז תהנה. סימן דרך. את הדבר הסופי זה רק להיות ביחד וליהנות משנתיים של אהבה וזוגיות טובה. אוהבת אותך ותהנה. תודה קושקוש. בבקשה. אז רגע אני אצרת את הסרטון, כי אני רוצה רגע לסדר כאן. כמובן שהוא לא יסתכל לראות שיש פה עוד משהו בפנים, אז כמובן מזל שעצרתי את הסרטון. תיזהר. זה כבד. זה שביר, תיזהר. הכל שביר היום אני רואה. כן, זה... אתה יכול היה צריך לפתוח פה, אני אומר לך. אני כן, אבל אני רוצה שתיזהר. פשי. אמרתי שנשים לך כזה תמונה חמודה יפה של האוטו שלך שאתה אוהב, והתמונות האלה אני ממש ממש אוהבת. תודה. אז תשים משהו שיהיה לך כזה תמונה יפה. שיהיה לך לחדר או לבסיס, שכולם יתלהבו. ממש אהבתי, תודה. אני יודעת, אני גם אהבתי את המסגרת, אמרתי זה בול אתה. אני לא אעשי את זה בבסיס, כי תשים את זה בבית, כן. בבית כן. שאני אשב לעבוד וזה, וככה. אני אסתכל ככה עליך. תמיד שאהבתי, כי אני רוצה להשתיע אותך עם משהו שהוא יפה. ממש אהבתי. ייי. אני אוהב אותך קושקושי. אני אוהבת אותך קושקושי שלי. זה לא הסוף. מה עוד יש? דבר אחרון. בוא נסדר פה ונמשיך. טוב, אז קושקוש אני יודעת שלא ציפית על זה, אבל סתם אמרתי אני אקח את הקופסה הזאת של הסמסונג, רק בגלל שהיא באמת בגודל, אז זה ממש היה במקרה. סתם מוזמן לפתוח את מה שיש בפנים. וזה לא קשור לסמסונג, רק אומרת. פשוט מפה. 3, 4. הרבה קונפטי. מה הוא עשה? ירין נראה לי טעה במה שאמרתי לו, אז רגע. אבל... זה עמוד הפוך. שנייה, אנחנו נשים את זה כאן. פשוט מה שיש כאן בפנים, אני צריכה רגע להוציא את זה. טוב, אני אהבתי את זה, אתה יכול להסתובב. אז עכשיו אתה כן יכול לפתוח את זה. רגע, אבל זה מה? פאק. זהו, אתה יכול. אתה כבר ראית. טייק 9,000. וואו. תקשיבי, את יצירתית ברמות. אהבתי. אתה יכול להעיף את כל הג'יפה. אז כאילו, אז מה שאמרתי לך ומה שחייב רגע לפני שאתה פותח, שיש סיכוי שהתעקנו אחד מהשנייה. גם וישימו לב, אז אתה הבאת לי את האלבום של לופה. ואני עשיתי את זה. זה. חומרים... ההורים הביאו לי את הברגים, כי הברגים ממש לא התאימו לי בכלל. אני עשיתי את כל השאר. חליכת דבר, מה זה? זה נראה... זה מתכת. כן, זה מתכת. אני צבעתי הכל פשוט, כאילו זה. אני רק, כי הכל מזמן כבר צבוע. האנשים שיראו את הסרטון הזה, יראו את כל התהליך שצברתי ממנו. מה שרציתי להגיד זה שאני אוהבת אותך, ורציתי לתת באמת את כל הדברים שעשינו, ונעשה גם בעתיד. כי תמיד אפשר להוסיף לזה, שזה מה שבאמת מושלם הדבר הזה, ותודה להורים שלי שעזרו לי בכלל עם הברגים האלה כאן, כי היה לי ברגים ממש קטנים, ואתה רואה אלה ברגים שהם יחסית יותר גדולים. אני רואה שהם הקטינו את זה עוד. יכול להיות שאמא שלי הביאה לי ברג בכלל אחר שוב פעם. היא עזרה לי למצוא איזשהו משהו כדי להקטין את זה. בכל מקרה, אני רוצה רגע להזיז את כל הדברים. כמה סבלנות יש לך דבר הזה? יש לי הרבה סבלנות לדברים האלה, קושקוש. כי זה בשביל... אמרתי לך, אתה הפרויקט שלי. אתה הפרויקט שגורם לי זה. אתה רוצה לשים את זה כאן ולפתוח? אני מעדיף להניח, כן. כן, כן, שלא יקרה, שלא יישבר, שלא יהיה בעיות. בוא נעיף את כל הדברים. אתה מזון לפתוח. הסיפור שלנו. וואו, מי קורא? קודם כל. 22 שלי, כמובן. שזה היום. כן. אז כרגע הוא יקרא את הברוכים הבאים לאלבום שלנו. כשמורד הדבר היו טובים. כן, כשמורד הדבר היו טובים. לא צריכים לקבוע. נכון, מגיע לנו אוכל חינם אין כסף. שהציעו לנו.
ורגע, יש לך פה לעבור אחד. וואו. מה, כל דבר כתב? וואו. קושקוש, אתה צריך לעבור אחד. וואו, זה הרבה. זה הרבה. זה ספר. זה ממש ספר. אלפאבית, כמובן. זה שטויות שאנחנו עכשיו, אומרים. אוי, תקשיב, התמונות נהרסות. כן, כן, לא, הכל טוב, זה בגלל זה. זה בגלל זה, הכל טוב. זה בסדר. כן, כן. פשוט תסגור, כי התמונה שם פשוט לא נדבקה, יצא לי מעלה. אוכל, קדימה, אוכל. לבקה לוקה. הכל רשום. כן. כל מסעדה רשום. קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולסלול, אוכל, קדימה אוכל. עכשיו הבנתי למה. כל האוספים האלה. כן. הייתי חייבת לשמור את המקבונים למטרה טובה. וזהו, דף אחרון. המשך לנו, זה הזמן שלנו להמשיך את הסיפור שלנו למשהו גדול יותר. מכל סיפור שהאהבה שלנו גדולה ותמשיך ותגדל, ויודעת שנצחק על הכל ונסתכל על כל מה שעברנו ביחד, ופשוט יהיה כיף להסתכל אחורה, אבל העיקר זה להתקדם על העתיד שלנו ביחד. אני שמחה שאני עוברת אותו איתך, אהובי שלי. אור הפנתירה שלי. אז איך היה שאני אוהבת אותך קודם כל. איך היה התענוג של היום הזה? היום מאוד מעניין, יום עמוס מאוד. חם מאוד. וחם מאוד, אבל בזכותנו היום הזה צלח. הכי חשוב. אז בוא נסיים את היום הזה כמו שצריך, קושקוש. עברת את המבחן לשוקיות, עברת את לא מבחן, יותר נכון תחרות לשוקיות, ואתה עברת את המרוץ, ואני עובדת אותך והתגעגעתי היום, כי זה היה קשה, זה הרבה זמן שאנחנו לא ביחד, יותר מדי למרות שאנחנו היינו כל רגע ביחד. דבר איתי הרבה. מינשיקה. טוב, אל תפריעו לה, יאללה ביי, ביי. אבל יש כאילו ממש צבעוני. יש ממש לפי צבעים. זה צבע ממש יפה. כן.